שלום לכולם, אנחנו נמצאים בתערוכה אמפורות, ואני משוחחת עם המעצבים נועם דובר ומיכל צדרבאום. שלום לכם. שלום. ונתחיל אולי משאלה ביוגרפית, אולי תספרו קצת על עצמכם ואיך התחלתם להיות במקום הזה של בין עיצוב לקראפט. אני חושב שכשאני חושב על עצמי, אולי זה בעצם היה הפוך. איכשהו כשאני זוכרת את עצמי, מאז שאני זוכרת את עצמי, חומר ולחפור בו ולהדביק אותו ולחפש בו, תמיד זה היה שם. ודווקא בגיל המאוחר שאתה מנסה להכניס את עצמך לאיזו משבצת הגיונית של המציאות, יש משהו בעיצוב תעשייתי וטכנולוגיה וכל מיני דברים סופר מעניינים שהם כמובן משכו אותי לשם, אבל זאת גם משבצת מאוד מוגדרת מבחוץ. זאת אומרת, זה לא אתה מגדיר את עצמך כיוצר, זה די מגדיר אותך. בתוך זה אתה יכול לפעול בדרכים שונות ומשונות כמובן, אבל זה... זה די שדה מאוד תכליתי, ושהמגע בחומר בו מקבל משמעות משנית נגיד, אל מול מחשבות כמו תכנון ופרקטיקה ויישום ושימוש. ואז עם השנים הדבר הזה שתמיד היה שם כל הזמן קרה לי חזרה. אז אולי במילים אחרות, הלימודים, לימודי עיצוב תעשייתי בבצלאל לא הצליחו לקלקל את זה, כאילו. כן, האמת שיש משהו יפה בלימודים האלה, שהם מאוד מסתמכים על כאילו embodied skill וידע חומרי ולימוד בסדנה ולימוד דרך הידיים, הם מאוד מאוד מעשירים את הידע החומרי, ובאמת הרבה אנשים שלומדים שם מגלים בסוף שהם בעצם מייקרים. או גם מייקרים, זה לאו דווקא סותר להיות מעצב כמובן, אבל שהרצון להיות עם החומר באמת נשאר גם אחרי הלימודים. אז יש איזו איכות כזאת שהיא לדעתי מצוינת. איך זה אצלך, מיכל? אני נסחפתי אחריו. אני התחלתי את דרכי כמעצבת גרפית, ותמיד... היה לי קושי למקם את עצמי בתוך התחומים המוגדרים האלו, בתוך הגבולות המוגדרים האלה של התחומים. והיו הרבה שנים של בלבול, מה אני ביחס להגדרות האלה. רק שנייה, רק להגיד, את למדת תקשורת חזותית בבצלאל. למדתי תקשורת חזותית בבצלאל, אבל מעט מאוד עסקתי בזה. באיזשהו שלב פשוט התחלנו לעבוד ביחד, וזה, עזנו, הייתה איזו החלטה אחת שאומרת, טוב, בואו נעשה את הדבר שלנו ונראה לאן זה ייקח. וזה לקח אל הנושא הכללי שהוא מפגש עם חומר. ומתי בעצם נגעתם בחומר קרמי? מתי זה התחיל להיות איזשהו מוקד משיכה? אליזה התחיל בלימודים, בעצם גיליתי את הסליפ קאסטינג, ובתור אחד שכבר אז תבניות היו בשבילו עולם שלם, גם של ביטוי, אבל גם של מחשבות, כאילו באמת במתח שבין יצירה אישית ועד פרודקשן, במחשבות של ייצור וככה, אני מאוד אוהב את כל הריינג', ופתאום גיליתי את הסליפ קאסטינג, וכמובן שהתאהבתי מזה טוטלית, כי... טכנולוגיה של תבניות שהיא קוסמות בהגדרה, כאילו יש שם מיליון קסמים פנימיים וסודות ואפשרויות שהם ממש ממש ספציפיים לדבר הזה, לשיטה הזאת, וזהו, משם זה... כן. תתארו איך אתם עובדים יחד, למשל אני בתור סוג של סוליסטית, זה נראה לי משהו קשה, זה נראה לי משהו... לא פשוט, איך הולכת העבודה, איך מחליטים, למשל, איך זה עובד? נגיד, נועם אומר לי, תתפרי איזה קאד כזה. אני אומרת, אוקיי, ואני מתחילה לחשוב על זה ולנסות להבין למה הוא התכוון, ואז יוצאות כל מיני צורות, ואז אני מפתחת את זה משם, ואז אני מראה לו, ואז
ככה, השיח הוא דרך הדברים עצמם. או הפוך. כן, כן, ברור. לפעמים זה יוצא ככה, שהוא זורק לי איזה משהו, ואני זורקת לו איזה משהו, תעשה אתה את זה, כי ביחד יש לנו איזה מנעד די רחב של סקילס, של מיומנויות, ויש איזו חלוקה ברורה של מי שולט במה. נועם, בהגדרה הכי, אולי בחלוקה הכי בסיסית, הוא תלת מימדיסט, ואני דו מימדיסטית רצינית. אז כאילו, צורת ביטוי שלי היא קודם כל דו מימדית, או בדימוי, ורק אחר כך. האמת שזה ממש מעניין מה שאת אומרת, כי למשל העניין הזה של בד, שהוא עובר מדו מימד לתלת מימד, כן? יכול להיות שדווקא החיבור הזה מניב צורות חשיבה שהם... לגמרי, לגמרי. הדרך שבה הוא חושב תלת מימד, והדרך שבה אני מגיעה לתלת מימד היא אחרת לגמרי. אבל כמובן שיש את התהליכים היותר מובנים, שבהם אנחנו... יש פשוט המון שיחות, הספרים, כמה ספרים האלה שאנחנו תמיד חוזרים אליהם, כמה סיפורים היסטוריים האלה שאנחנו תמיד חוזרים אליהם, כמו הסיפור של האמפורות הרומיות. לאורך השנים גם אנחנו כותבים כל הזמן, אז דרך הכתיבה, שאנחנו... כותבים וקוראים, ואז כל אחד מציע זה, אז גם שם מתפתחות המחשבות. זה פשוט קורה כל הזמן, מעצם זה שאנחנו המון שעות ביחד. יש עוד משהו שהוא מעניין בעבודה שלנו ביחד, זה שהרבה פעמים כשאתה עושה משהו קרפטיסטי, ואצלנו הפרוססים הם רבי שלבים, ואז כל אחד בעצם יש לו איזשהו שלב שהוא יותר... אחראי עליו, למעט שלבים שחייבים ממש את שנינו, כמו נגיד הניפוח עצמו של הזכוכית. אבל אז לכל שלב כזה, יש את הרגע הזה שאתה מגיע לכמה תוצאות, ונכון לבד, דורא קשה לך להבין מה יותר מעניין, מה כן. צריך שיקוף, צריך שיח, ובאמת בשלב הזה נראה לי יש בינינו הרבה, כאילו את המבט הנוסף. אנחנו נותנים אותו אחד לשני, וזה עוזר בעצם לעבודה. אתם לא מסכימים מהר מדי. גם לא מסכימים וגם אנחנו סומכים אחד על השני להגיד מה בעצם האחד עם הכי הרבה ערך, נגיד, בתוך סדרה או מה שלא יהיה. איך אתם מגדירים את עצמכם בעצם? מה אתם? אתם מעצבים, אתם מייקרים, אתם שזה גם מילה ששווה לדבר עליה ולנסות להבין אותה. אז זאת שאלה אחת, אבל משם אחר כך אני רוצה שנדבר טיפה על היחסים בכלל בין תבנית לתוצר. כי נראה לי שבאיזשהו אופן זה משהו שמעסיק אתכם לאורך זמן, אבל בואו נתחיל מהשאלה הראשונה, איך אתם מגדירים את עצמכם? וזה לא חייב להיות אותה תשובה, כאילו. אני הפסקתי להגדיר אותנו, או אותי, אבל כי זה כבר... זה לא מעניין אותי כבר. הייתי המון שנים בדבר הזה, שמה לכתוב על הכרטיס ביקור? יש לנו, לא יודעת כמה גרסאות של כרטיס, כמו להרבה אנשים בטח. זה כמו מה לכתוב בשדה תעופה, כשאתה איזה... וכל הזמן היינו ממציאים איזה המצאות ש... אז פשוט באיזה רגע הפסקנו להתעסק בזה, גם כשאתה בסטודיו זה לא באמת משנה. זה משנה ב... רק ביציאה מהסטודיו, ובייחוד כשאתה צריך להבין לאיזה שוק אתה פונה, מבחינת השוק, יש שוק האומנות, יש שוק הקראפט, יש שוק הייצוב, ואתה צריך כאילו להבין איפה אתה... זה גם שאלה של שוק, אבל גם זה שאלה של הקשר, איך את בונה את ההקשר שבתוכו את פועלת בעצם? אז אנחנו לא בונים אותו, אנחנו פשוט... התמסרנו לעשות את הדבר שלנו, בלי לנסות להכניס אותו לאחת המשבצות, ולראות איפה זה, איך זה מתקבל. יש לנו עכשיו למשל כמה עבודות בתערוכה קבוצתית בפרטר, זאת חלל חדש שנפתח בפרישמן, ושמה הקונטקסט הוא קונטקסט של עולם האומנות, כי זה מוצג יחד עם ציורים ואינסטליישן, וזה מרגיש אחרת מפה למשל, פה הקונטקסט הוא של קראפט, של אומנויות החומר. וזה בשבילי, זה נקרא אחרת לגמרי. למרות שזה אובייקטים די דומים בסוף, גם זכוכית, גם טכניקות דומות. נועם, איך אתה מגדיר את עצמך?
אז אני באמת הרבה שנים הייתי זה שהייתי אומר בשלב הכרטיסי ביקור, לא, תכתבי design and craft, design and making, making and material. Technology, digital and... כן, digital and craft וכל מיני. ואיזושהי סוג של כותרת כזאת שאולי תנסה לתאר את ה... כי באמת זאת עשייה שהיא קצת בין שדות. אבל האמת שבשנים האחרונות אני, ובייחוד אחרי כל הניסיונות להגדיר מה זה קראפט מודרני בתזה ודברים מהסוג הזה, התחלתי לחשוב על קראפט פחות כאיזשהו עוד מרחב שמתקיימת באומנות, נגיד במקביל לאומנות פלסטית שהיא פחות עם דגש חומרי, וברור שהיא מתקיימת בשדה הקראפט גם, אבל בעצם שדה הקראפט, אם אני חושב על זה נכון, זה מין מרחב כזה שבו המין האנושי אוחז את כל הידע החומרי שלו, וגם זה מגרש המשחקים לניסויים ולניסיונות. ובעצם זה שדה שכל שאר הדברים קשורים אליו. גם אומנות החומר, גם האומנות הפלסטית, גם העיצוב התעשייתי, וגם המייקריות. הם כולם בעצם סוגים של קראפט. ואז היום אני פשוט אומר לעצמי, מה שלא תהיה הכותרת האמיתית, בסוף, הדבר האמיתי שאני כאילו כל הזמן כאילו מרדף אחריו, זה להרגיש שאני חוליה מספיק ראויה, ושרשרת הקראפטמנים האנושית משחר ולעתיד, וכאילו יש שם איזו הבטחה שאתה חייב לקיים, כי אחרת אלה שיהיו אחריך הם לא יהיו מחוברים לשרשרת, כאילו לא יהיה את הלינק. אז אני שם, אז זה משהו ממש... אני חושבת שהעלית משהו מעניין, כי אני גם עם השנים, יש לי כל מיני הגדרות וכו', ואחת הבחנות שבעיניי היא כן נכונה להקשר או לשדה הזה, זה באמת לעשות אומנות, אבל עם כלים של עיצוב. זה משהו שהוא, אומנות היא גם שדה עולם של תוכן, אבל גם... יש לה שפה, זאת אומרת, שנובעים מהכלים שלה, ואני חושבת שההתקרבות, ההליכה של העיצוב ושל כלי העיצוב לתוך שדה האומנות, הכניסו הרבה דברים חדשים, זה מייצר איזשהו שיח חדש, ומרחיב את המקום הזה של בין השדות, אז הנה עוד משהו למחשבה לעניין הזה, אבל אני חושבת שגם הפרויקט הזה וגם Hacking the Mold וגם תמיד יש שם איזשהו מסע ומתן בין התבנית לבין התוצר. מה אתם חושבים על זה? למה דווקא שם הנקודה שמעניינת אתכם? אני האמת באמת קצת רדוף בתבניות. יש משהו בכלי עבודה הזה שהוא קודם כל נוצר על ידי היוצר, בניגוד להרבה כלים אחרים שאנחנו יוצרים איתם, ואנחנו... הם שם, פשוט. זה קודם כל, המקום הזה שאתה בעצם נמצא בעומק העשייה שלך ברמה כזאת, שאתה חייב לייצר את כלי העבודה שבכלל יאפשר את התנאים, שמה שאתה מחפש יקרה, זה הבסיס לכל עולם התבניות. והדבר השני זה שתבניות הן בעצם אלמנט מתווך בין היסטוריה, ותרבות לטכנולוגיה וחוכמת חומר. ותבניות הן גם כלי שהוא מצד אחד כלי לביטוי צורני מאוד מפותח, אולי עד ה-additive manufacturing, בעצם הכי מפותח שהאדם המציא או פיתח, בעצם הוא רק פיתח כי הטבע המציא את התבנות. אבל מצד שני הוא גם הכלי לשכפול ולייצור המוני. אז הוא מכיל כאילו כל כך הרבה מתחים פנימיים, והוא בעצם מין קנבס, אבל מאוד תלת מימדי, ונגטיבי כמובן ברוב המקרים, ליצירה או להטענה בתוכן מכל כך כל כך הרבה סוגים. ועוד משהו שכמובן יש בתבניות, זה שהם טכניקה שהיא רבת חומרים, והיא גם טכניקה מעולה להמרה חומרית. ולמפגש בין חומרים. כן, אבל נגיד ליצירה של משהו מבד ולהמיר אותו לזכוכית. ובצורה הזאת יש גם יכולת בעצם להטעין חומרים בממש אישיות עמוקה. יש שם, זה באמת כלי שמייצר סדרה של תנאים לרגע מאוד מאוד מדויק בזמן, שכל כך הרבה דברים מתרחשים בו, וכשהם מתרחשים נכון,
אז החומר נהיה מוטען בכל כך הרבה משמעות, גם צורנית, גם תפקודית, גם ממשות חדשה, גם קונטקסט, כאילו הכל קורה ברגע אחד, זה כמו הקלטה כזאת של סך כל המחשבות והאירועים שהבילו לרגע הזה. של המפגש, של, במפגש של החומר עם התבנית, כן. זה מאוד בולט בזכוכית, כי זה רגע אחד מאוד דרמטי. אז אולי זה מביא אותנו לתערוכה. למה אמפורות? מה, איך? הוא מסובך עם אמפורות. הוא רדוף גם תבניות וגם אמפורות. כן, הוא רדוף. כן. קודם כל, כשהיינו שנתיים בשוודיה, נסענו לגור במקום אחר שנתיים, בזמן הזה נועם עשה תואר שני בקרמיקה וזכוכית, בקראפט. וכשחזרנו, אז עשינו את ההסבה של הסטודיו לסטודיו לזכוכית, ועלתה השאלה של השורשים המקצועיים שלנו. חזרנו ממקום שיש בו סצנת זכוכית מאוד ענפה ובועטת, או סצנת קראפט, סצנת קראפט, לפה. גם תעשיית קראפט. וגם תעשיית קראפט, כן. ולמקום שאין בו מסורות מודרניות של זכוכית, ועלתה שאלה, מה הקונטקסט, למה אנחנו מתייחסים, איך אנחנו ממקמים את עצמנו בתוך זה, אל מול החוויה המאוד משמעותית שהייתה לנו בשוודיה. ואז התחלנו לבקר במוזיאונים, במוזיאונים לארכיאולוגיה, ונזכרנו שמי שהמציא את הניפוח זכוכית, הם היו הפיניקים ממש פה, או ממש איפה שאנחנו גרים. והמחשבה שהדברים האלה קרו בחצר האחורית שלנו, או בחצר שלנו, לא האחורית, מאוד ריגשה אותנו, ואמרנו, וואלה, אולי אנחנו יכולים לדמיין שאנחנו חלק מזה. אגב, השרשרת שנועם דיבר עליה קודם. והתחלנו להגיב או לפרש או לנחס או משהו את הצורות האלה של הקראפט העתיק, של התקופה הזאת, של האימפריה הרומית, פה, במה שהיה פיניקיה. אז זה היה מהכיוון הזה. מעבר לזה, האמפורות זה עולם צורני מאוד עשיר, מאוד רחב, שכל אחד יכול למצוא בו את ה... את הדפוסים שהוא אוהב. יש שם המון ניואנסים צורניים שקולעים להרבה טעמים. וחוץ מזה, אולי אתה תספר על, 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 על הסיפור של האמפורות, כאילו. שהוא סיפור נורא מעניין, פשוט. אוקיי. אני רק אגיד שאני עם האמפורות האלה, באמת נראה לי שזה קרה לי בזיק או משהו כשהתאהבתי באודי אבן, כשהתאהבנו, ובלי קשר גם אנרזיק ואמפוריה וסדרה של עבודות אחר כך, והאמפורה היא בעצם אחד מהדימויים העמוקים של זיק, כסוג של, לא יודע, נגיד חלק מסדרת הדימויים המובילים האלה שתמיד חוזרים, ו... כבר מאז אני די רדוף בה, ועשינו סדרה של פרויקטים על אמפורות עוד לפני זה כמובן, וגם כל מה שעשינו בשוודיה סביב אמפורות. אז זה כנראה מין סוג של דימוי כזה, או מוטיב, שהוא מרוב שאתה מתעסק בו המון שנים, הוא קצת נהיה חלק מהזהות המחשבתית שלך. זה כאילו קצת קשה לחשוב כבר על משהו אחר חוץ מאמפורה, ואתה צריך סיבה ממש טובה, ואז אני הדיפולט להכל. ועכשיו, כדי שמשהו לא יהיה אמפורה, הוא צריך לרצות מאוד לא להיות אמפורה, כאילו, לרצות. הוא צריך את הנימוק, לא האמפורה. כן, בדיוק, הנימוק היא כבר הדיפולט, כאילו, האמפורה היא סוג של... אבל באמת, מה שנחמד מאוד באמפורות האלה, זה שהם... זה נכון שאמפורות הם בהיסטוריה היו גם כלים דקורטיביים, ויש אמפורות דקורטיביות, ואפילו הכלי היחיד שאיניון לא חתם עליו, הוא אמפורה. והיא מדהימה, כאילו, פשוט אמפורה לא יהיו מנה מזכוכית, כזאת קטנה, אבל פשוט משהו.
אבל בעצם האמפורות במקום העמוק שלהם הם הארגזי קרטון של התקופה העתיקה, כאילו מהתקופה הכנענית דרך היוונית ועד הרומאית, זה בעצם השיפינג קונטיינרס, זה מין אובייקט שהוא אולי אחד הפורם פולו פונקשנס הראשונים האלה, שכל הצורה שלו נולדה מ-1500 שנות שימוש, וספינות וספנות עתיקה וספינות פיניקיות חסרי רצפה כמובן, ש... כל הצורה שלהם היא כזאת, ודוחפים מלא מלא אמפורות, כמו מין כידונים כאלה אחד ליד השני, שצריכים להיות יותר צרים בתחתית כסטאק, מאשר לקראת הכתף, כי זאת הצורה של הספינה, וזה גם הצורה של הקד, ובאיזשהו מקום הם מהדהדים אחד את השני. מה שמדהים זה שבתעשייה הרומאית העתיקה, מהמאה הראשונה לספירה, נגיד עד השלישית או הרביעית, או השלישית נראה לי, כבר היה להם מאות דגמים של אמפורות. ולכל אמפורה כזאת, חוץ מזה שהיה לה נפח אופייני, היה לה כמובן גם שימוש אופייני, והיה לה אזורי ייצור אופייניים באימפריה, ויצרנים ידועים שחתמו את קוד הייצור שלהם על הידית, ואחר כך הם היו מגיעים למקומות אחרים כדי להתמלא בתכולות ולהיאטם, ואז היו כותבים אליהם מי מילה ומה ולאן זה מיועד, והם שלחו אותם לכל רחבי האימפריה כמובן, וזה היה פשוט חגיגה שלמה של גלובליזציה, שאולי קצת מהדהדת את הטירוף של היום, אבל עם איזו רומנטיקה של עבר כזאת נחמדה. ברומא, אמרנו שזה ארגזים או קונטיינרים, אולי זה אפילו האימייל. כן, הם תכלס היו שולחים בזה גם איגרות ומגילות וגם כלי זכוכית. איניון היה שולח את כלי הזכוכית שלו באיזה אמפורת קרמיקה, ככה. אז בעצם כן, זה היה ממש הדבר. ואפילו, כאילו, אקדים נגיד של מגילות הגנוזות, הם לא ממש אמפורות, אבל הם עדיין סוג של קפסולות שכל כך מתוכננות לעמוד בפני הזמן וככה. אז יש איזה סוג של משהו בקפסולות האלה שהוא פשוט מדהים בעיניי, הוא ממש לא מפסיק לחזור. ברומא יש שם את המזבלה שנמצאת ליד הנמל, כי כשהיו מגיעות המפורות של השמן זית, אז אי אפשר היה להשתמש בהם שוב, כי זה קרמיקה בלי גלזור, אז הכל היה מספג שמן, זה היה מסריח ועובש וזה, אז הם לא היו משתמשים בזה נגיד להציצים או לשימוש חוזר או ככה, אז הם פשוט זרקו את זה במזבלה. אז יש שם הר. הר אמפורות. מונטה טסטאצ'יו. טסטאצ'יו. נראה לי שזה 200 מטר גובה, של 400 שנות אמפורות, שברים של אמפורות, וכל הטרסות של החקלאות באזור, המקומיים פה עושים אותם משברי אמפורות, ופשוט משתלט על כל כל כך ענק, כאילו. וזה בעיקר הטייפ הזה, המאוד עגול של האמפורות עם השפיץ הקטן, כי אלה היו האמפורות של השמן. הרצון להתחבר לעולם שיש לו עומק היסטורי, הוא גם מעניין במיוחד, כי דווקא בישראל הקטנה והצעירה יש לו מער, במיוחד אם אנחנו מדברים בשפת הקראפט, פעם בשיחה אמרתי, כמו של כלב, שנה של כלב זה 7 שנים של בן אדם, אז 70 ומשהו שנים של המדינה זה שנה אחת בקראפט. נכון. כאילו, אנחנו שנה מאוד, אנחנו מאוד צעירים בקראפט, ובכל זאת היה לכם חשוב כן להתייחס לעומק ההיסטורי, שהוא לא הישראליות, אלא שהוא עובר דרך אנשי קראפט שהיו כאן באזור ופיתחו טכניקות יוצאות דופן ופורצות דרך, בעצם הפיניקים היו פורצי דרך. אז זה משהו שככה היה גם במפגש איתכם נניח עניין אותי, הרצון הזה לאו דווקא, יש לנו גם איזושהי נטייה מאוד חזקה, נניח אולי בקרב סטודנטים וכולי, לדבר על העכשווי, לדבר על הזה, ודווקא אני רואה את זה כמשהו מאוד יפה של אותה שרשרת, אני קראתי לזה סוג של צניעות של משהו שמתחבר הרבה מאוד אחורה. שנים אחורה, ומוסיף את הצעד שלו. אבל אפשר להוסיף? בטח. אבל זה לא רק, זה לא רק, זה לא איזה התרפקות על העבר, זה
קודם כל, אפשר ללמוד מהם המון. יש לנו הרבה סיפורים על, על, על איך הפיניקים האלה פתרו לנו בעיות מאוד ספציפיות בסטודיו, במפגש עם חומר, בלהבין איך לעשות דברים. אנחנו שעות מסתכלים על צילומים בספר של איניון, למשל, שאולי צריך להסביר. כן, אולי תספרו. כן, תכף נדבר עליו. חבר. ואנחנו מפענחים או מנסים לפענח דרך החומרים שיש לנו, ואנחנו לומדים מזה המון. דברים מאוד פרקטיים. זה דבר אחד. ודבר שני זה המיינדסט הזה, שהיום הוא פחות, אולי, אני לא יודעת מה היום, אבל אז קראפט היה שדה של חדשנות, שדה של אינובציה, שדה של פיתוחים, ולדבר הזה אנחנו מאוד מתחברים, כאילו, בסדר, אומנות וזה, צורות, אחלה, אבל לא, אבל לא רק, אבל גם מה אפשר למצוא פה בתוך התהליך שאנחנו יכולים לפתח, או איך עוד אפשר, נגיד הסדרה הזאת היא כל הזמן עוברת עוד ועוד פיתוחים טכניים בתוך שרשרת העשייה. אז איך לפצח את זה, זה פשוט מעניין אותנו. אז בואו נדבר רגע לתערוכה. קודם כל, התערוכה יש בה משהו מאוד, יש בה לא מעט גופים, אבל עדיין משהו מאוד מדויק, מאוד מתומצת, הייתי אומרת, ויש פה שתי סדרות. אולי תספרו על כל סדרה, מה המאפיינים שלה, ואיך, אולי בקצרה, איך, מה שונה, ואיך ניגשים לכל אחת מהסדרות האלה, איך עושים, איך מבצעים אותם. יש פה בעצם שלוש טכניקות עיקריות. נתחיל באבן הקטנה שמה, שהיא זכוכית שמנופחת בתבנית טרקוטה. התבנית עצמה היא מודפסת בהדפסת תלת מימד. זה איזשהו ערוץ עבודה שנועם התחיל אותו בתואר השני שלו, והוא מרפרר שוב לתקופה הרומית, לפיניקים, שהמציאו את קצת אחרי שהם המציאו את הניפוח זכוכית, הם גם המציאו את הניפוח זכוכית לתוך תבניות טרקוטה. וזו טכניקה שכמובן אפשרה להם מבט צורני מאוד מאוד עשיר ומפורט, והיא נזנחה עם הזמן והיא נעלמה. ובמחקר של השנים האחרונות של קורנינג בארצות הברית יחד עם המטרופוליטן, הם עשו איזה תהליך ש שחזר את תהליך עבודה, הם בנו סדנה רומית לניפוח זכוכית והכינו תבניות. בקיצור, הם עשו איזה reverse engineering והגיעו למסקנה שבאמת ככה עבדו עם תבניות קרמיות. אז זה איזה ניסיון להחיות או להתכתב עם הטכניקה ההיא בכלים הדיגיטליים שלנו. הטכניקה השנייה היא הסדרה הזאת של הקלאסטרס, והיא גם כן למודלים שעשויים בהדפסה, תלת מימד של פלסטיק, שנקרא PLA, זה פלסטיק על בסיס המילן צמחי, תירס, ואז אנחנו בונים סביבם את התבניות. אז בעצם יש פה אכלה של כמה אמפורות, אכלה במובן הצורני, אכלה של כמה אמפורות, זה מביא אותי, סליחה שאני קוטעת אותך, אבל לא אמרנו שאף מילה על דרסל. אז אולי זה רגע טוב לספר עליו ולהגיד שההחלה הזאת היא בעצם החלה של שמתחילה מהסרטוטים של דרסל, נכון? כן, אז אני חושב שדרסל הוא בעצם ההזדמנות לדבר אולי על זמן. ובעצם התערוכה הזאת היא מין ניסיון להסתכל אחורה בזמן, וגם על הרגע שבו אנחנו נמצאים בזמן, וגם קצת ניסיון להסתכל קדימה בזמן. אבל כדי להסתכל אחורה בזמן, אז אנחנו פותחים חלון אחד שנמצא כבר אחורה בזמן, כדי להסתכל הרבה יותר אחורה בזמן. ודרסל, שהוא היה ארכיאולוג גרמני חשוב בסוף המאה ה-19, הוא בעצם היה הראשון שרשם וסרטט אמפורות בסוף חפירות וקטלג אותם. קטלג. אמפורות רומיות. כן, אמפורות רומיות בחפירות ארכיאולוגיות, שבעצם עד אז, עד סוף המאה ה-19, בכלל אף אחד לא בסדר, קדים עתיקים, כאילו.
לא חשבו יותר מדי שבעצם כל אחד כזה הוא סוג של באמת פתח להבנה הרבה יותר עמוקה של העבר. אז אנחנו משתמשים בעבודה של דרסל, שהיא כמובן עבודה מדעית יותר, כמו באמת איזה חלון או צוהר אל העולם הרומאי הזה ולאמפורות שלהם. אולי נקרא לזה במחות התלמידה של דרסל המקומית, זאת רות אמירן, ארכיאולוגית רות אמירן, שיש לה ספר שסרטט וקיטלג, זאת אומרת, נראה לי שהיא עשתה סוג של מהלך בזירה המקומית, מנגישה את הידע ואת עולם הצורות, את השפה הצורנית שהייתה שכיחה במזרח התיכון, ומייצרת כן איזשהו נניח גוף ידע מקומי במובן הזה. אז רק רציתי ככה לציין אותה ולתת את הקונטקסט המקומי, אז קטעתי אתכם. אבל צריך גם להזכיר, זה מעניין להזכיר, שבפלטפורמה הזאת של אוניברסיטת סאות'המפטון, שהיא נמצאת באינטרנט, זה נקרא The Amphora Project, יש דיגיטציה של הסרטוטים של דרסל. זה אומר שאפשר להוריד את הקבצים ולעבוד עליהם כל אחד במחשב שלו ולעשות איתו מה שהם רוצים. עכשיו, מה שנורא יפה זה שהקבצים האלה, התיעוד הדיגיטלי, הוא מכיל בתוכו את הקו של דרסל שצייר. כן, זה ממש סטרוק של הקו שלו. זאת אומרת שהקובץ הזה יש בו גם את הזיכרון של מלפני 2000 שנה של הצורה של כל המפורה, וגם את הכתב יד, את העדות הזאת של 1899 של דרסל עצמו. ואז אנחנו לוקחים את הקבצים ועושים איתם את הדבר שלנו. אז זאת השרשרת הזאת בעצם. עכשיו, בגלל שאפשר לעשות את הדיגיטציה הזאת, ובאמת הכל נהיה מין סוג של פייל אופן סורסי כזה שיכול לנדוד בעולם פתאום, אז התגובה היא סוג של תגובה שממנפת את האפשרות הדיגיטלית, ובאמת חוגגת את המחשוב של המפורות, כסוג של חשיבה צורנית שבאה משם, והנה היא כבר יושבת אצלנו בתוך הטיבם. טיבם זה תכנון בעזרת מחשב. כן. זה סוג של תצריפים או קלאסטרס כאלה, עננים של אמפורות כאלה מרוכזים ביחד, שמנסים להביא כמה מאפיינים מאזורים שונים של הטבלה לכדי איזה תצריף, שבכל אחד מתבטאים אולי, מתבטאות כמה מהמוטיבים היותר מעניינים של אותה אפשרות, של אותו תצריף. אבל גם השילוב בין הצורות מייצר קווים מאוד מעניינים בקשר שבין הצורות, או קווי מתח, או קווי רכס כאלה. זה אולי האמפורה החדשה. כן, שהיא כבר התלכדות לכדי משהו די חדש, איזה מין נפח חדש כזה, שמכיל את כל ההיסטוריה הזאת, והוא נגיעה בהיסטוריה הזאת. ובמובן הזה הם איזה סוג של, והם כמובן מודפסות ומתעסקות בדיגיטציה. אולי אפשר עכשיו איך דרסל היה מייצג אותם, כי הם לא ריבולב. הם כבר איזה סוג של משהו אחר, איזה סתם, זה משהו למחשבה. ואני חושבת אבל שעוד נושא שממש מעניין בהקשר של הפורות, כי לא צבעתם אותם, הם נשארו מאוד כאילו על סף השקיפות, משהו שהוא, אני קראתי לזה משב רוח של רענן של זכוכית, כי זה כאילו מצד אחד זה, הן כן קיימות, הן לא קיימות, זה, אז מה, למה אין צבע שם, איך זה? צבע צריך לבוא עם סיבה, וכל עוד אין סיבה, אז הוא או שקוף או שחור. בזכוכית, שקוף זה המצב הטבעי שלו. זאת אומרת, זה החומר באופן טהור, בלי שהתחלנו להכניס תחמוצות מתכת ולצבוע אותה. וככזאת, היא סוג של חומר שהוא מאוד חמקמק, כי הוא מעביר את האור דרכו, הוא לא מחזיר את האור, אלא רק חלקים מאוד קטנים מהאור הוא בעצם מחזיר כהיילייטים, ואת כל השאר הוא נותן להם לעבור דרכו. ובמובן הזה, הנוכחות של האובייקט היא מאוד זניחה בחלל, כי הוא כמעט נעלם, רואים מעבר לו. מצד שני, כשמוסיפים לזכוכית שחור,
ופשוט עוטמים אותה לשחור מוחלט, אז היא הופכת להיות מין סוג של צל תלת מימדי של המצב האמיתי הזה, או הטהור הזה של זכוכית שקופה, ואז היא בעצם בולעת את כל האור, ומאוד קל לראות את האובייקט, כמובן שלא רואים דרך האובייקט, אבל מאוד קל לקרוא אותו ולראות את הצורניות שלו באופן בוטה, וזה נהיה מין שתי הקצוות של הפלטה שלנו, והרבה זמן עבדנו רק בשקוף ושחור, עד שבאיזשהו שלב פתאום רצינו שבאובייקטים גם יהיה איזושהי סוג של התייחסות למוד מסוים או למצב רוח מסוים שבא עם הפוזה המאוד ספציפית שהתחלנו להעניק לצורות וככה, ופתאום נהיה קשר בין צבע לצורה. אז אני חושב שכשאנחנו נמצאים באיזה state of mind שהצורות יש בהם איזו אמירה מאוד נקייה, אז הצבע כאילו לא נחוץ שם בכלל. אבל כשלפעמים, כמו במקומות האלה, כשכל אחד מהם פתאום מקבל איזו אישיות מאוד ספציפית וחד פעמית, אז יש משהו בצבע שפתאום מאפשר לו להיות מישהו ולא רק כאילו בעיון מופשט. אז אני חושבת שזה מביא אותנו ממש יפה לדבר על הסדרה השנייה, כי זה נראה שהסדרה של ההכלאות, יש בה המון אלמנטים דיגיטליים, והיא ככה מדברת על האג'יות של הטכנולוגיה, ואילו בסדרה השנייה יש משהו דווקא הרבה יותר עם מגע שלכם, קצת קרפתי, אז תספרו עליה, מה אתם עושים שם? בעת ארוכה היינו כמובן רדופים באמפורות, וניסינו דרך המפורות וקדים בכלל לספר כל מיני סיפורים על תרבות, ממש תקופה רחוקה אחורה, ומה שהתחלנו לעשות זה לעשות דיגיטציה של קדים וצורות שהם נולדו מפיתוח בסקיצות של מיכל של קדים לכדי קדים שמכילים עוד איזה סיפור בתוכם, ועשינו להם דיגיטציה, ואז בדיגיטציה נלחמנו בצורה מאוד רצינית עם המחשב, להוציא מזה פריסות חכמות, ולהתחיל לתפור בעצם קדים בטקסטיל. וזה נהיה ממש סיפור עבודה כזה שליווה אותנו הרבה זמן, והרבה זמן מיכל תפרה קדים מאוד מאוד, שגם תקשרו בצורה מאוד חזקה לשאלות של עולם הטקסטיל, של בד בכלל, ומקורות של טקסטיל אל מול אפריקה, ושאלות כל מיני שאלות מאוד מעניינות של אז. אבל מה שקרה שם מעניין, זה שהסקיל שהיא פיתחה להוציא גזרה מצורה תלת מימדית, הוא כל כך התפתח, שהיום אין שום מחשב מעורב בזה בכלל, וזה הכל סוג של התבוננות. היא מודליסטית כבר. היא מסתכלת על נפח והיא רושמת הגזרה והיא מחשבת לפי הרוחב, לפי הקוטר, וזה היא יודעת כמה גזרות כאלה צריכות להיות וזהו, וזה פשוט. ובעצם השיטה הזאת עם הבת מאפשרת לנו לעשות עוד מניפולציה על אותו נפח, שזה ממש להטעין אותו באישיות הבדית הספציפית שלו, ברגע הנתון הזה, וכאילו להוליד ממנו סוג של זהות. כן, אני כן מרגישה שזה כאילו שתי סדרות מנוגדות, כי פה גם ב, לא רק במובן הטכנולוגי, גם במובן של הסיפור, מה שאתם אומרים, או הזהות, בעוד ההכלאות, יש בהם משהו נורא מתוח, נורא אפילו איזה סוג של גאווה עצמית כזאת, באפורות הבד יש משהו נורא שהוא מרגיש אולי אפילו, הייתי אומרת, קצת יותר אנושי, קורס, מתפתל, הולך לכל מיני כיוונים, כל אחד מאוד באיזשהו סוג של חיפוש עצמי, וזה מעניין גם ההתלקטות בין נניח החלטות הטכנולוגיות לבין בסופו של דבר איזה סיפור, איזה סיפור כל אובייקט מספר. אז שוב, אין לי, לא בטוחה שיש לי שאלה בסוף המשפט הזה, אבל סתם, אם יש לכם משהו להגיד על זה. אני חושב שאולי זה קצת, זה קצת אולי המתח בין לפסל בחמר ולעשות סליפ קאסטינג. זה לגעת ברעיון הזה של המפורות דרך המיינד, ולגעת ברעיון של המפורות דרך הקרביים.
משהו כזה. אז הם מנוגדים, אבל הם כאילו שני ליירים כאלה שתמיד נמצאים שם, באיזשהו מקום. אני רציתי לשאול אותך על על העניין הזה של להציג זכוכית בתוך מקום שמוקדש לקרמיקה. אוקיי. על הקשר בין החומרים, ולמה בכלל? למה בכלל להציג לא קרמיקה? יש לזה שתי תשובות, אחת ממבט רחב, ואחת ממבט, אפשר להגיד, חומרי, מצומצם. אבל המבט הרחב הוא זה שמלכתחילה התפיסה שלי היא שאני מדברת על שדה. אני לא מדברת על חומר אחד שרק הוא יוצג, מכיוון שאני חושבת שההקשרים הם הרבה יותר רחבים. המקומות האלה, דרך אגב גם דיברנו על זה אולי בתחילת השיחה, ובגלל זה אולי זה דווקא כל כך נכון להציג את הסדרה הזאת, אבל המקומות האלה שהם בדיוק בביניים, בין עיצוב אמנות לקראפט, השדה, הבור נקרא לו, לא בור, אבל שהוא עכשיו עולה למודעות, זה בעיניי ההקשר הרחב של הגלריה הזאת, זה מה שאולי במובנים מסוימים נקרא תרבות חומרית, לא תמיד זה מדובר, המונח הזה לא תמיד מדובר בהקשר שלנו, אבל ולכן הפרשנות הרחבה שלי לכך זה להעלות הרבה מאוד שאלות בשדה שהן גם חומריות מצד אחד, אבל הן גם קשורות לתהליכים, הן גם קשורות למערכות יחסים האלה בין עיצוב אמנות וקראפט, הן גם קשורות, ולכן הצגנו כאן תערוכות בכל מיני, לדוגמה אתם הצגתם פה בתערוכה שעסקה בבטון, למשל, ואחת הסיבות בשבילי להציג את התערוכה הזאת, חוץ מזה שיטה מעניינת ומעוררת איזושהי השראה, זה שדווקא ממש מעניין בתוך הדיון, זה דיון ארוך שנים, האם חומר הוא תחום? האם זה מספיק לבוא מתוך איזשהו חומר ולהפוך את זה לתחום? או הגישה השנייה אומרת, אין נאמנות חומרית, יש שדה, ובשדה הזה אני אשרת את עצמי באיזה חומר שאני זה, כשאני באה להגיד ששתי הגישות האלה טובות וכל אחת מולידה משהו מעניין אחר. אני לא חושבת שהן אחת במקום השנייה וכו'. ולכן אני מנסה להראות את זה, אבל בהקשר של הבטון, כשטלי תמיר הגיע עם הרעיון הזה, מה שעניין אותי זה להגיד, הנה חשיבה על חומר אחד ספציפי שיש לו הקשרים תרבותיים מאוד מאוד מעניינים בזירה הישראלית, בכלל גם הבינלאומית, אבל נניח במקרה שלה בזירה הישראלית, וזה לא קרמיקה. אז זה מרחיב את הדיון בכלל על המשמעות של חומר בתוך תרבות. וחומר בתוך תרבות, יש לזה הרבה מאוד רבדים, ולכן אין כאן איזה נאמנות חומרית, נכון שאנחנו מרכז קרמיקה, אבל אנחנו מסתכלים על זה בצורה הרבה יותר רחבה. זה משתקף לדעתי גם בימי עיון שלנו, בכנסים, שהם לא רק דיבור על הזה, אלא הסתכלות על שאלות עקרוניות. ולכן בעיניי הזכוכית שהיא אגב בדודה של הקרמיקה אפילו מבחינה כימית, הסיליקה שנמצאת גם פה וגם פה במינונים שונים אמנם, אז אפילו יש לנו חיבור משפחתי, אז אפילו רק פה הייתי יכולה לענות ולהגיד הנה זה סיבה מספיק טובה, אבל לדעתי זה גם וגם וגם וגם. ולמשל נניח שלא הייתם באים עם זכוכית והייתם עם אותה חשיבה, עם אותה תפיסה של איך אתם ניגשים לחקירה, נניח סתם של משהו בין תבנית לחומר, אפילו אם זה היה חומר אחר, יכול להיות שגם הייתי מציגה את זה, כי משהו שם בתהליך הוא מעניין ורלוונטי לדיון שלנו כאן. אז אני מקווה שעניתי. זה גרם לי לחשוב תוך כדי שמה ההבדל בין זכוכית לקרמיקה, כמות הסיליקה. גם, אבל זכוכית זה מטעם שמבשלים אותו לפני האוכל.
וקרמיקה זה מטעם שמבשלים אותו אחרי האוכל. אז זה גם זה. אני חושבת שמה שלי כן היה מחשבה אחרת על זכוכית וקרמיקה, זה הנקודות השונות שבהם החומרים האלה נוקמים בך אם אתה לא עובד איתם, נכון? נכון? יש, ולכל אחד זה קצת שונה. אבל שניהם, וואו, אם לא תעבוד איתם, נכון? יסדקו ויתפוצצו ויחריבו וזה, אז אני חושבת, יש לנו המון משותף. כן. ואני חושבת, תראי, בגדול, לקרמיקה יש משותף עם הכל, עם אדריכלות, עם אומנות, עם עיצוב, עם כל דבר. אז אז בסופו של דבר היא כלום. אבל מצד שני, היא תרבות, והתרבות עמוקה, עם הרבה מאוד שכבות. סליחה, נסחפתי להמשך התשובה. אבל כי יש הרבה מה להגיד על זה, ובתוך כל זה, כן לשמור על הרובד הניסיוני ועל הרובד ששואל שאלות ושמעלה דיון, אז זה מין אוסף של תשובות, אני חושבת. אז זה בעניין הזה, אבל אני חושבת שאם נחזור לצבא, לשאלה הזאת של הצבא, זה גם קשור, כי תמיד יש את השאלה איך אנחנו מציבים את האובייקט. מה לעשות איתו להזזל, ופה תמיד, בתור גלריה נניח, אני כבר לא יכולה לראות קרבייה לבנה, לא יכולה, זה עושה לי כבר אלרגיה, אוקיי? אז איך, מה מייצר נכון את מערכת היחסים בין האובייקט לבין מה שמחזיק אותנו, מחזיק אותו, מעניין, מחזיק אותנו, כי הוא זה אנחנו, אבל זו שאלה שהיא כל פעם עולה מחדש, וכל פעם צריך לתת תשובה, אז בואו תגידו אתם, מה הייתה המחשבה שלכם כשחשבתם פה על הצבא? מבחינת חומריות גם, מבחינת חלל? כן, אני חושבת שזה התחיל מכל, אנחנו דבר ראשון צריכים לשאול מה הזכוכית רוצה, מה היא צריכה, כי היא קצת מפונקת, הזכוכית. אז זה היה ברור שהיא צריכה איזשהו מצע כהה, כדי שיראו אותה. ומשם התחיל חיפוש מאוד פרקטי כזה של מה יש, מה אפשר להשיג. פשוט יצא טוב. אבל... אני הייתי מלווה באיזו שאלה של... עוד לפני שנולדו המשטחים בכלל, זאת אומרת, היה לי איזה ככה משהו שהתפתח, שחיפש להמשיך. את המנה הזאת שבין האובייקט לרצפה, באיזשהו סוג של רעש קונסטרוקטיבי שבא מהעולם הזה, המתועס, הקונסטרוקטיבי הזה, המבורזל הזה, כאיזה סוג של משהו שהוא במתח שבין הכמות הטכנולוגיה המטורפת שמושקעת בחתיכת זכוכית הכמעט לא נוכחת הזאת, והתהליך הכל כך... ברזלי ותלוי חום ועולמות שלמים של טכנולוגיה. ומצד שני, גם כאיזה עידוד בקצה המאוד רחוק של זה, של הסטנדים המוזיאליים האלה, של האמפורות במוזיאונים. אבל מה שבא ברור לזה שאני לא רוצה לחבוק אותם או לחתוך אותם בסילואטה שאתה רואה או משהו, והרבה זמן באמת לא היו משטחים, וניסיתי להבין איך אני כאילו ממשיך רק בקונסטרוקציה. נכון. ועד שבאיזשהו שלב, כמו שמיכל אומרת, הזכוכית פשוט צעקה עליי, אני מפונקת, תפסיק עם השטויות שלך. וכזה. ואז זה קצת הילף את עצמו, כאילו, ואולי קצת חזר באמת לסילואטה אומנם של פודס, או של איזשהו סוג של סטנד יותר, ופחות הווילדנס הזה, שזה ככה אולי קצת נולד מזה, אבל... זה כן קיבל את האפשרות למסגר כל אחד מהסיפורים האלה בצורה מאוד, אני חושב, ככה מסורטטת, ולאפשר ככה את האיים ואת הנדידה בחלל. כמובן שיש פה גם את התהליך ואיזה סוג של לנסות לספר את ההתפתחות של העבודות בסטודיו, אבל גם בטיול בחלל יש איזה סוג של אינטימיות מאוד גדולה עם האובייקטים הבודדים על הפודסטים, שמאפשרת, אני חושב, איזו צלילת עומק כזאת לממש, לאיכות הטקסטורלית של הזכוכית, ושאלות של צבעוניות מול שקיפות, ופריסה כזאת של מניפת הטקסטורות והשפה, כמין שני כאלה דברים שגם מבחינה צורנית טיפה חורגים, ויש להם איזה סוג של רצון להיות, כאילו ממוסגרים לבד לדעתי, ואז כמובן זה שדיברנו עליו
מספיק אולי, גם כאיזה אי מסורתה, וזה משהו שאחר כך יותר אולי גולש טיפה מהסיר, כאיזה התבוננות יותר מסיבית באמת על ההבדלים האישיותיים האלה שבין המפורות האלה, והדיאלוג שנוצר ביניהם, והרצון שלהם לשוחח. אבל יש עוד משהו מצחיק, שסנדרה וייל, שעצרה את התערוכה שלנו בסטוקהולם לפני שנה, שנה וקצת, היא נכנסה לפה בפתיחה ואמרה, עכשיו אתם יכולים לעשות נקי, כי מה שהיה בתערוכה הקודמת, זה שכל הזמן בשיחות איתה, דיברנו על זה שאנחנו צריכים להביא את הלכלוך הישראלי, את לסטוקהולם. את הלכלוך של הסטודיו. את הלכלוך... את הלכלוך שלנו מישראל, לא את הישראליות. את הלכלוך שלנו מישראל, לא את הישראליות. אז בנינו שם איזו קונסטרוקציה בכל הגלריה, שכזאת הייתה כמעט רעדה לגמרי, אבל עבדה. הייתה חזקה בטירוף. היא הייתה חזקה, אבל היא הייתה... רק מילתה, כאילו, רואה את. ועל הקיר היה פוסטר גדול כזה של המטה בננות שיש לנו מאחורי הסטודיו, וכל הזמן היה דיבור הזה של להביא את הטעם הזה, של משם לפה. ואז כשאנחנו מציגים פה, אז אנחנו, אז סנדרה אמרה, אתם כבר לא צריכים את זה, אתם יכולים פשוט להציג נקי וזהו. זה מתאפשר פה, לא שם. אז כנראה שזה... אז אולי לפה הבאתם את שוודיה. את הניקיון, את כן, ה... כן, כן. אבל כן. מבחינתי אני חשבתי לציין שני דברים שמעניינים אותי בצבא. קודם כל, המשטח הדק. שאני חושבת שהוא מאוד מאוד מעניין ביחס לגושים, לגופים, ויש פה איזה משחק של מי צף, מי מחזיק את מי, מי צף, כי המשטח הוא כל כך דק, והגופים, אנחנו יודעים כמה הם מסיביים, אבל השקיפות שלהם כן נותנת להם איזושהי כלילות, אז יש פה איזשהו, איך אני אגיד, דיון עם הגרביטציה, שאני חושבת שהוא מאוד עובד. עובד יפה, וגם החומריות, שטיפ טיפה אפילו דיברנו על זה, אני לא יודעת לאן זה, אבל בסופו של דבר, כשיש כאן משטח ממתכת חשופה, אני חושבת שגם באיזשהו דיבור בין החומרים, קורה משהו מעניין, וקצת בלתי צפוי בתוך, לא נגזים, אבל כן יש כאן איזה סוג של הפכים חומריים בהרבה, בכל מיני מובנים, מצד אחד, מצד שני, שני החומרים מאוד חשופים ומדברים יפה אחד עם השני, אז זה נראה לי שני אלמנטים ששווה לתת אליהם עוד טיפה תשומת לב. זהו. תודה. תודה רבה. תודה על ההזמנה. תודה, היה תהליך מעניין, והיה לי כיף להכיר אתכם עוד קצת, כל פעם אנחנו מכירים עוד טיפה, ותודה לכולם שהייתם איתנו. תודה, שלומית. בבקשה, בכיף.